לבריאות, שעה בענייני רפואה, סגנון ואיכות חיים, עם אופרה נחמד. ערב טוב ושלום רב, עכשיו 7:06, אתם מאזינים לתוכנית לבריאות, המביאה לכם את החדשות בענייני רפואה ובריאות ואיכות חיים ואת המחשבה החיובית. השארנו כאן כהשראה לתוכנית החדשה שתשודר בהמשך הערב אחרי השעה 9. אמרנו יום שלישי, פעמיים כי טוב. הערב, כשהלבנה ממש במילואה, אנחנו כאן מהאולפן בירושלים ובתל אביב, נעסוק בחדשות רפואיות חשובות ובעיקר מועילות, בנושא כבד, במלוא מובן המילה ותרתי משמע, וגם בנושא קצת יותר קל, ולשם כך, אחינו מטאטא. אולי השארתם אותו מהשבוע שעבר, אז התכוונו לשדר את הפינה הזאת, והעברנו את נאום ראש הממשלה נתניהו, ולא יכולנו לשדר את הפינה של ענת מאיר, שתלמד אותנו איך להשטיח את הבטן ולחזק אותה בעזרת מטאטא. באולפן הערב כאן בירושלים, הצוות, ז'קלין אלקיים המפיקה, טכנאי מיקי מגור וצביקה בשבקין בתל אביב, אבל לפני הכל, מיכל שמואלי, מוקד התנועה. תודה רבה. בדרך 75, עמוס מצומת ישי, צומת נהלל. דרך 70, עמוס מצומת יגור, צומת חסידים. דרך החוף צפון, עמוס ממחלף גלילות עד חוף השרון. דרך 40, עמוס מבארות יצחק עד צומת סירקין. ובדרך תל אביב אשדוד, עמוס תנועה ממחלף השיבה עד ראשון לציון. ביציאה מירושלים, עמוס ממחלף מוצא עד מחלף הראל. עד כאן מוקד התנועה. תודה מיכל. והנושא המרכזי הערב, רמזו כבר, רמז עבה, רמז כבד, הנושא הוא כבד, הכבד. העילה החדשותית, בעצם יש לנו שתי העילות, אחת מעוררת גאווה, מדענים מהאוניברסיטה העברית ובית חולים הדסה בירושלים ומדענים מקוריאה הצליחו לשחזר את הקוד הגנטי של נגיף דלקת הכבד מסוג B שנדגמה ממומיה של ילד מהמאה ה-16. בקוריאה, וזהו חידוש שתכף נשמע עליו ועל המשמעויות המרחיקות לכת שלו מן הפרופסור דניאל שובל, אחד מאותם מדענים חשובים. ערב טוב לך. ערב טוב. ועילה נוספת, הקשורה גם היא בכבד, איגוד הכבד האמריקני פרסם רק בתחילת השבוע את ההנחיות החדשות וכל מה שקשור לטיפול, לאורח חיים, לתזונה, למניעה של מי שיש לו נטייה או מי שכבר לוקה בכבד שומני, מבוגרים וילדים, ואת זאת נעשה בעזרתך, דוקטור שירה זלבר סגי, שאת בדיוק המומחית לנושא הזה. ערב טוב. את מרצה בבית הספר לבריאות באוניברסיטת חיפה ודיאטנית יחידת הכבד במרכז הרפואי תל אביב. ונתחיל בך, פרופסור שובל, אתה מומחה למחלות כבד, אחד המומחים בארץ אפשר להגיד, את הנשיא האיגוד האירופאי לחקר הכבד ודיקן הפקולטה לרפואה. אתה, אני אומרת, את כל, לא, מקצת שבחיך בפניך, גם קיבלת עתור פרסים. ואז קודם כל כבוד הגילוי הזה, שתכף נדבר עליו, מתפרסם בכתב עת מדעי בינלאומי, ושוב מוכיח שאנשי המדע בארץ יש להם יוקרה ושם במחקר העולמי, בינלאומי, ומעבר לכל התארים האלה, מעבר לכך, מה ייתן לנו הגילוי הזה של הידיעה הזאת, של הקוד הגנטי של הנגיף, של דלקת כבד מסוג B? ננסה לפשט את זה קצת, כי הנושא הוא מורכב. נתחיל עם זה שהזיהום בנגיף B הוא נפוץ יותר בעולם, ויש ה-300-400 מיליון נשאים של הנגיף שגורם לדלקת כבד כרונית ולשחמת וגם לסרטן הכבד, וגם בארץ יש כ-80 אלף נשאים של הנגיף. בארץ יש תוכנית חיסון מצוינת כבר 20 שנה והמחלה הולכת ונעלמת, אבל קיימת שאלה גדולה אם הנגיף הזה הוא נגיף יציב או משתנה במשך השנים, מאחר ויש לו משמעות לגבי ההתמודדות מבחינת תרופות וחיסונים. עד היום הדגימות שהיו בידינו של הנגיף היו רק מראשית המאה
או מאמצע המאה ה-20 ולא יותר, והייתה שאלה מתי... איזה חשיבות יש לזה עכשיו, בעצם? תגב אני אסביר, מאחר והגיל של הנגיף קובע גם את קצב ההשתנות שלו. נגיפים משתנים, זה ידוע לנגיפים רבים, למשל נגיף דלקת כבד צי, או השפעת, או ה-HIV, וההשתנות הזאת יכולה להשפיע גם על תגובה לתרופות או לחיסונים. ולכן יש, ניתן לחשב את קצב ההשתנות לפי קצב השינויים, המוטציות שמופיעות בקוד הגנטי אז שלו. אז אם יודעים עד כמה הוא עתיק, יודעים איך הוא משתנה, נכון. לאן הוא עוד עתיד להגיע. דבר, כן, הבעיה היא שאין דגימות מלפני מאות או מאות אלפי שנים, ולכן צריך, עד היום זה לא היה התאפשר. אבל לפני כ-5 שנים, פנו לדוקטור גילה קחילה ברגל ולאליי ופרופסור שפיגלמן באוניברסיטה העברית, חוקרים מקוריאה וביקשו שנסייע להם מאחר והם זיהו מומייה של ילד שבמצב יחסית היה שמור מאוד, זה היה באתר בנייה כלשהו שמה, והם דיגמו ביופסיה מהכבד, והיות ובקוריאה 15% מהאוכלוסייה נגועים בהפטיטיס B, הייתה שאלה אם אולי אפשר יהיה למצוא שם שרידים של נגיף עתיק, ואז לנסות לשחזר אותו וככה להתחיל את הדרך. אז מדוע הם פנו אליכם דווקא? כי הם שמעו את שמחים. המעבדה שלנו מאוד פעילה בנושא במשך השנים, וככה הם הגיעו אלינו. התהליך היה תהליך ארוך וממושך, שהוא כרוך בעבודה בין הרבה מאוד מרכזים וחוקרים, גם בקוריאה, בארץ, באנגליה, ובשלב ראשון הם ביקשו שנאמת את זה שיש באמת הנגיף קיים בדותת ביופסיה, וזה עשינו. ואז החלטנו להתחיל בדרך הארוכה של שחזור של הקוד הגנטי, מאחר ו... מדובר בכמה מאות שנים, כמה? אני תכף אסביר. כן. כרגע מדובר בערך ב-500 שנה, אבל הנקודה היא שברגע שאנחנו יכולים לחשב את הקצב בין ההשתנות בין 500 שנה להיום, אנחנו יכולים ללכת אחורה ולחשב את גיל הנגיף. והטכניקה הזאת אפשרה לנו בעצם לומר שהנגיף שתקף את אותו ילד, שאגב לא נפטר מהמחלה אלא מסיבה אחרת, הוא לפחות בין 3,000 שנה. ואנחנו משווים את הנקודה היא שחומר גנטי מתקלקל במשך השנים, וכל מה שקיבלנו היו שברים של חומר גנטי, ומה שדוקטור ברגל עשתה, היא בנתה מחדש את הנגיף. תוצאה מזה יש לנו היום את הרצף המלא שלו, כמו שהוא תקף את הילד לפני 500 שנה. זהו, אז יפה, זה מעניין. עכשיו, אני אמרתי שאנחנו הזמנו את דוקטור שירה זלבר סגי, לדבר על הכבד השומני, שהוא הרבה יותר פופולרי, אבל שירה, אנחנו נבקש מפרופסור שובל מילה אחת שייתן לנו הקדמה על הכבד השומני, אחרי הגילוי המדהים הזה של הכבד השומני זה למעשה היום, הייתי אומר, האתגר הכמעט יומיומי בכל מרפאת כבד היום בעולם, בטח בעולם המערבי. החיים הטובים, התזונה הלקויה, עודף השומנים בכלכלה והסוכרת, כולם תורמים להשתמנות של הכבד, והשומן שמתנגר בכבד יוצר תגובה שלפעמים מתבטאת בהצטלקות של הכבד עד כדי שחמת. והתופעה מאוד מאוד נפוצה וחלק גדול מאוד של... אז באמת על כמה אנחנו מדברים? על איזה אוכלוסייה מדובר? קשה לי לומר לך את הפרטים המדויקים מה שקשור לארץ, דווקא שירה היא זאת שהייתה מעורבת. שירה, אני רציתי להגיד לך שאת מוזמנת לדבר להתפרץ, לא להתפרץ, המיקרופון שלך פתוח כל הזמן ואנחנו שומעים אותך כל הזמן. אז אני אצטרף לדברים בשמחה. יש מחקר שנעשה על ידי הקבוצה שלנו במרכז הרפואי תל אביב לפני כמה שנים, והוא אכן העריך את השכיחות של כבד שומני באוכלוסייה ישראלית כללית, ומצאנו להפעתנו, זה היה לפני כ-7 שנים, המצאות של 30% באוכלוסייה הכללית. 30% זה 30 שיעור גדול. זו מחלת הכבד למעשה, אמרת פופולרית, לא בדיוק פופולרית, אבל אין ספק שמחלה השכיחה ביותר בעולם המערבי. כן. ואיך אני יכולה לדעת אם אני נוטה או אם יש לי? מה זה, פרופסור שובל, זה נטייה? זה...
מחלה, זה תסמונת. יש הרבה מאוד סיבות להשתמנות של הכבד, שבעבר אלכוהול הייתה סיבה, צריכת אלכוהול הייתה סיבה חשובה, אבל היום זה בעיקר עודף משקל, שומנים גבוהים בדם, הרגלי חיים, הרגלי תזונה גרועים, והתופעה מתגלית במקרה, לעתים קרובות, מאחר ואנחנו עושים היום כל כך הרבה בדיקות הדמיה, אולטרסאונד, זה מתגלה במקרה, אנשים לא יודעים שיש להם שם כבד שומני. אני רוצה להוסיף שבאוכלוסייה שסובלת מעודף משקל, מדובר על המצאות של לפחות 50% כפונקציה של מידת עודף המשקל. בהשמנה משמעותית מדובר על 90% מהאנשים, ובחולי סוכרת מדובר על סביבות 70%. זאת אומרת, יש קבוצות סיכון ברורות. זה אלה קבוצות הסיכון, אבל שאלה אם גם יש כאלה שהם... הם לא שמנים, ואין להם סוכרת. בהחלט, בהחלט. קיימים גם האנשים האלה, הם במיעוט. אצלם מדובר על שיעורי מצאות של סביבות ה-15%, יש מעט מחקרים על החבר'ה בעלי המשקל התקין, ומניסיוני וגם מכמה עבודות שפורסמו בעולם, בדרך כלל מדובר על אנשים עם תזונה מאוד לקויה, שבורחו בחילוף חומרים בריא ואינם מפתחים עודף משקל, אבל יש השפעה מטבולית של תזונה עתירת סוכר ושומן שהם צורכים. כן, ויש גם אנשים, כמו שאת אומרת, יש גם אנשים שהם לא שמנים, הם רזים שיש להם כבד שומני? יש, הם מועטים, והם בדרך כלל באמת צרכנים, למשל מאוד כבדים של שתייה מתוקה, שזה כולל קולה לסוגי המשקאות מוגזים, מיצי פירות, בדרך כלל זה מאפיין מרכזי. יש להם גם לעתים קרוב. זה מעניין, את יודעת, כן. שמעת על ראש עיריית ניו יורק, בלומברג, שעכשיו רוצה להגביל את כמות המשקאות הקלים שמותר למכור. בהחלט. לחצי ליטר. בהחלט. גם בארץ עלתה איזושהי יוזמה להקטין את הכוסות של שתייה מתוקה שנמכרות בכל מיני מקומות, ויש יוזמה מאוד מאוד גדולה בארצות הברית להטיל מס על שתייה מתוקה כפי שהוטלה על סיגריות. ואף אחד לא האמין שזה יצליח עם הסיגרת, וזה יצליח יפה מאוד. אז יש היום יוזמה מאוד חזקה באמת איכשהו לנסות להגביל את הנושא של שתייה מתוקה. ובארץ אנחנו באחת המדינות המובילות בעולם בצריכת משקאות מתוקים על ידי בני נוער וילדים. וואה, אז מה עושים באמת? מתחילים מאיפה? מהגן? מתחילים באמת מחינוך. נכון, הן של ההורים והן של הילדים. הילדים צריכים להתרגל לשתות מים, כיוון שברגע שהם מתרגלים לשתות שתייה מתוקה, מאוד קשה להם אחר כך לחזור לשתות מים. את בטח מכירה את התחושה שהמים איכשהו לא טעימים פתאום, וכשזה מתחיל בילדות זה הופך להיות הרגל שמאוד קשה לשנות. וכמובן שגם שינוי סביבתי, להרחיק מכונות שתייה מבתי ספר, שכבר עושים את זה, להרחיק משקאות מתוקים מהבית. כן, אפשר לשתות באירועים פה ושם כמובן, אבל לא על בסיס יומיומי. ומה לגבי המשקאות הדיאטטיים? אין שום בעיה באופן עקרוני, משקאות דיאטטיים שממותקים בממתקים מלאכותיים למיניהם, שאינם מעלים סוכר בדם ואינם הופכים בכבד לשומן. כרי הבעיה היא בעצם בשתייה מתוקה, שזה המון סוכר שמגיע בבת אחת לכבד, והכבד יודע להפוך את זה לשומן מאוד מהיר. אז משקאות דיאטטיים, ממתיקים מלאכותיים, לא עוברים את התהליך הזה. כמובן שצריך לצרוך אותם במידה סבירה. אני פעם עמדתי במקדונלד והסתכלתי על אנשים צעירים שמזמינים משקאות. אף אחד לא מזמין את הדל סוכר, את הקולה בלי הכל, דיאט קולה או לא. אנשים צעירים מזמינים תמיד את המשקאות, לעתים קרובות, עם סוכר. ואפשר להגיע לאותה מטרה של שתייה עם טעם קצת מתוק, גם עם המשקאות שיש בהם דיאט, זאת אומרת שהם דיאט. וזה דבר שצריך להטמיע אותו מגיל צעיר. זה הכל עניין של הרגל. כן. אז את אמרנו שפורסמו הנחיות חדשות של איגוד הכבד האמריקני לטיפול ולמניעה של כבד שומני. כן. אז מה הם בעצם אומרים שאנחנו לא יודעים? קודם כל, עצם זה שאיגוד הכבד האמריקאי יוצא בהנחיות רשמיות, זה אחד האיגודים המובילים והחשובים בעולם בתחום של מחלות כבד. אז עצם זה שמעלים את זה ככה, את הנושא לכזו רמת מודעות וטיפול, זה כבר מראה לנו כמה הנושא של כבד שומני הוא נושא מאוד חשוב ומרכזי היום בתחום של מחלות כבד. הם למעשה מחזקים את מה שאנחנו כבר יודעים, שדיאטה זה הטיפול המרכזי, הטיפול הראשון
בחשיבותו ובהוכחת היעילות שלו בכבד שומנים. אז אתה, פרופסור שובל, שולח קודם כל לדיאטנית לפני שאתה מתחיל לטפל? לא, לפני כן אני מנסה לברר את גורמי הסיכון. יש צורך לברר ראשית כל שמן אדם שותה או לא שותה אלכוהול, כי זה גורם חשוב. מה כמובן המשקל שלו, מה רמת הסוכר שלו, ישנם מחלות נדירות של הכבד שגורמות השתנות של הכבד, צריך לשלול אותם, ומקודם צריך לעשות הבחנה ולנסות לברר את גורמי הסיכון עד מקסימום, ואז מגיע התפקיד של החינוך והדיאטנית, שהוא חשוב ביותר, הוא לא רק חשוב בשביל ביקור חד פעמי, אלא הליווי חשוב פה לאורך זמן, כי אנשים נוטים לעגל בפינות. במקרה הטוב זה לעגל בפינות. חשוב לומר גם שהטיפול בכבד השומני הוא לא רק לטיפול במחלת הכבד ולמניעת סיבוכים של מחלת הכבד, שיכולה באמת להפוך למחלה שמלווה בדלקת וצלקת בכבד ועד כדי שחמת הכבד. כיום אנחנו יודעים שכבד שומני מעלה סיכון לסוכרת, למחלת הסוכרת פי שלוש, ללא תלות בגורמי סיכון אחרים, ולמחלות לב פי שתיים. אז כשאנחנו מטפלים בכבד שומני, אנחנו גם רוצים בעצם למנוע מחלות עתידיות קשות יותר. פרופסור שובל, איך בן אדם יודע בכלל שיש לו כבד שומני? יש איזה תסמינים, יש איזשהם... בעיקרון צריך לדעת שאנשים בעודף משקל, ההסתברות שלהם שיהיה להם כבד שומני היא גבוהה מאוד. כן. ואם יש סוכרת, אותו דבר. אבל לעתים קרובות אנשים לא יודעים, וזה מתגלה במקרה, כשעושים למשל בגלל כאב בטן, אולטרסאונד של הבטן, ולעתים קרובות מאוד אנחנו מקבלים תשובה שינוי שומני בכבד. ואז יש צורך לעשות בירור, מפני שיש המון סיבות, גם נגיפים יכולים לגרום את זה, צריך לחפש את הסיבות. אבל רוב האנשים עם כבד שומני אינם מודעים לעובדה הזאת, וזה מתגלה באופן מקרי. אם הם למשל עושים בדיקות שגרה בקופת חולים ויש הפרעה קלה בתפקודי כבד, אחד מהדברים הראשונים שצריך לעשות זה אולטרסאונד של הכבד, ואז מזהים את זה. כן, אבל הרבה פעמים באולטרסאונד פתאום מגלים איזה משהו ואז אומרים, יש איזה ממצאים, ואחר כך הממצאים האלה לא בדיוק נורא מפחידים. גם יש? תראו, האולטרסאונד יש לו יתרונות גדולים וחסרונות בודדים. כן. כי אני רוצה להזכיר לך שהדור הקודם, אבא שלי למשל היה רופא משפחה ורופא פנימי, הוא היה בודק את האנשים בידיים, היה רופא מצוין, הוא באמת הבין טוב מאוד איך לבדוק חולה, אבל כמות הפספוסים שלו במישוש קרוב לוודאי הייתה משמעותית. לעומת זאת, האולטרסאונד הוא לא מרמה, הוא רואה את מה שיש שם. אז נכון שיש לפעמים ארטפקטים, אבל אנשים נוסעים יודעים להיזהר איתם. אבל האולטרסאונד היום הרבה יותר בטוח מאשר הבדיקה הפיזיקלית במונח הזה, בעניין הכבד. הידיים של אבא, אתה אומר. כן. כן. אז אתה אומר שאנשים בעצם מסתובבים עם הכבד השומני הזה ולא יודעים על זה. והם לא, ולא, ולא יודעים איך להתנהג או מה. בדרך כלל התופעה הזאת נופלת ככה פתאום לאנשים שעושים בדיקות שגרה ואז הם מתחילים להתרוצץ, כי הפחד הראשון שלהם הוא שאולי זה מחלה ממארת, כי אומרים להם משהו בכבד, וזה ב-90% מהמקרים לא נכון. ואז צריך, ברגע שיש כבד שומני, אז צריך לעשות בירור. וישנו איזה אלגוריזם, יש איזה טכניקה איך לברר את זה, היא לא מסובכת. רופא משפחה מנוסה עושה את זה בקלות רבה, ויכול לקחת את הנבדק לאורך כל הדרך ולהגיע למסקנות במהירות רבה אם הבעיה היא משמעותית או לא. כי יש אנשים שיש להם כבד שומני שמגיעים לסיבה טובה למרות הרופאים ולא בגללם. ולא מקבלים second opinion. לא יודע, שנייה, כן. אז יש עוד שאלה אחת שאני רוצה לדעת, האם זה גנטי? התסמונת הזאת או התופעה הזאת? התופעה יכולה לעבור מדור לדור, אבל אני לא מודע לגן ספציפי שנמצא שבאמת משפיע על כך. אולי שירה יודעת מזה. לא, אין עדיין גן שהודגם באופן ברור כגורם לכבד שומני למיטב ידיעתי. אנחנו כן יודעים שסוכרת זה עניין גנטי והשמנה זה עניין גנטי, וקשה להפריד את הגנטיקה שמובילה לכבד שומני מהגנטיקה שמובילה להשמנה ולסוכרת. אז לא יודעים גם מה בא קודם? אנחנו דווקא כן יודעים היום, כן, אנחנו בהחלט יודעים שכבד שומני הוא מקדים את הסוכרת, הוא למעשה סמן מאוד מוקדם,
שמלמד אותנו על כך שהגוף לא מגיב כמו שצריך להורמון שנקרא אינסולין, זה נקרא תנגודת לאינסולין. בעקבות התופעה הזו, הכבד מייצר, ברגע שהוא שומני, הוא מייצר יותר מדי סוכר. הכבד הוא מפעל הסוכר של הגוף. ברגע שמתיישב שם שומן בכמות עודפת, הוא גורם לכבד לייצר יותר ויותר סוכר. עד שבסופו של דבר מתחילים לראות עלייה של רמות סוכר בדם, ואז מתחילה הסוכרת. זאת אומרת, כבד שומני הוא ממש אחד הגורמים הפעילים, האקטיביים, בתהליך ההתהוות של מחלת הסוכרת. אז עכשיו אמרנו תכף תגידי לי את ההנחיות החדשות של האיגוד הכבד האמריקני, שבעצם אנחנו, ישראל מאמצת אותו, או איך זה הולך? בדרך כלל אנחנו מאמצים את ההנחיות. לא עושים איזה התאמות, התקנות לגבי מזרח תיכון, בכל זאת זה לא ארצות הברית, לא? תמיד כשמטפלים, אז עומד מולך אדם עם הרגלים מיוחדים משלו ומנטליות מיוחדת משלו, ואנחנו עושים את ההתאמות בשטח, אבל בעיקרון ההנחיות אפשר לומר שהן אוניברסליות. כן, אז מה ההנחיות החדשות? אז קודם כל, מה שמאוד יפה, שבאמת הדיאטה שם מקבלת את המקום הראשון של הטיפול, ואת זה אנחנו כבר יודעים, אבל הם מדגישים מאוד יפה שכל מה שצריך כדי להוריד את כמות השומן בכבד ואת רמות אנזימי הכבד בדם, זה ירידת משקל של 3-5% ממשקל התחלתי. אנחנו... זה לא הרבה, זה לא בשמיים. בכלל לא בשמיים, ואנחנו יודעים כמה קשה לרדת במשקל, וכמה קשה לשמור על זה לאורך זמן. וזה שיוצאות... יותר קשה לשמור לאורך זמן מאשר לרדת, לא? בהחלט, בהחלט, כן. וזה שיוצא איגוד ואומר, חבר'ה, יש מספיק ראיות מדעיות, ואנחנו יכולים היום לומר בביטחון, שגם אם תרדו 3-5%, למשל 3-5 קילוגרם, שזה באמת לא הרבה, ותשמרו על זה, ותאכלו בריא ותעשו קצת ספורט, אז כבר הורדתם שומן בכבד. קצת יותר ירידת משקל, 7% ממשקל התחלתי, תוריד גם את הדלקת. במידה שכבר השומן עבר לשלב הבא ויצר דלקת, אז קצת יותר ירידת משקל תעזור גם להפחתת הדלקת בכבד. מהי אותה הדלקת, פרופסור שובל? השומן כנראה... זה לא מה שאנחנו חושבים כדלקת. לא, השומן גורם ישנם תאים בכבד שנקראים תאי סטלט. אלה תאים שאוגרים שומן, ושמפרישים איזה גירוי שנוצרים איזה חומרים מתווכים שמושכים תאי דלקת, כדוריות לבנות למשל, או כדוריות או לימפוציטים, ונוצרת שם דלקת כמו מפצע. ודלקת גורמת בדרך כלל לשרשרת של תגובות שאותם תאים מייצרים אחר כך צלקת, סיבים של צלקת, שנקראים בשפה המקצועית פיברוזיס, זאת אומרת זה קולגן שהוא חומר שהוא מרכיב את הצלקת. זאת אומרת ישנו איזה תהליך של מקודם אגירת שומן, אחר כך מופיעה הדלקת ואחר כך מופיעה הצלקת. כן. אז עוד פעם אלייך שירה, כן. דוקטור שירה זלבר, סגי. תמשיכי את מה שהתחלת להגיד לגבי התזונה, הדיאטה. בעצם אנחנו מדברים על תזונה, על אורח חיים של תזונה מאוזנת או מה. נכון, כשהדגש הגדול הוא באמת על אכילה בריאה, צמצום של סוכרים ושומן רווי. אכילה נכונה ומאוזנת, כמו שממליץ למשל איגוד הלב האמריקאי, צמצום שומן רווי, הגברה של שומן רב בלתי רווי, למשל שמן זית ואבוקדו וטחינה רב בלתי רווי וחד בלתי רווי, צמצום של משקאות מתוקים, זאת אומרת אותן הנחיות של תזונה בריאה שאנחנו מכירים, שם הדגש. ועוד דבר מאוד חשוב שהם העלו ככה לתודעה, זה הנושא של כבד שומני בילדים והדיאטה כטיפול לכבד שומני בילדים. אז מה שהם בעצם אומרים, שיש היום בקרב ילדים ובני נוער שכיחות של כבד שומני של 10%. 10%? זה המון. ילדים אמריקאים. כן, זה נכון. זה נכון שזה הילדים האמריקאים, אבל אני מצטערת לבשר לכם שאנחנו לא כל כך רחוקים מהם. לא בשיעורי השמנה ולא מבחינת איכות התזונה שלנו. אנחנו לא כל כך רחוקים מארצות הברית. אנחנו די בשיעורי השמנה דומים. וכמו שציינתי, שתיית צריכת משקאות מתוקים בקרב הילדים שלנו היא מהגבוהות בעולם, ואנחנו בהחלט צמודים לארצות הברית בעניין הזה. אז רגע, אז אני רוצה בנקודה הזאת להפסיק אותך, לא בגלל שזה לא מעניין, זה מעניין מאוד, אלא כבר 7:30, וליאורה גושן בחדר החדשות, ואנחנו חייבים רגע לעשות הפוגה, לשמוע גם פרסומות ונחזור.
אחרי זה, להמשך הדיון בנושא הזה. 7:30, הנה העדכון. רשת אל-ערבייה דיווחה כי נסיעה לשעבר של מצרים מובארק לקה בהתמוטטות עצבים קשה. רופאיו הוזעקו למתקן הרפואי בבית הכלא שהוא מוחזק בו. בנו גמל הועבר לתאו. שר החוץ לסעודיה סעוד אל-פייסל מזהיר כי תוכנית הגרעין של איראן מגבירה את המתיחות באזור והיא בבחינת סכנה מתמדת. ראש הממשלה נתניהו הבטיח לראשי ועד הפעולה של שכונות דרום תל אביב לפעול בדרך המהירה ביותר כדי לשפר את חייהם. יד בית המשפט העליון מכונסים מאות מתנחלים לעצרת בדרישה ששרים וחברי כנסת מהימין יתמכו מחר בהצבעה בכנסת בחוק ההסדרה. המשטרה עצרה חשוד בהפרת סדר בהפגנה של עשרות פעילי שמאל ותושבים ערבים ליד שער שכם בירושלים לציון תפוסת מדינות ערב במלחמת ששת הימים. התחזית התחממות קלה. זה העדכון ברשת ב'. שלום, כאן עודד שחר. בפוליטיקה הערב, הקרב על שכונת האולפנה. האם ההצבעה בכנסת תגרור את הימין הפוליטי למשבר? ועוד הערב על שערוריית ביטוחי הבריאות הפרטיים. האם חברות הביטוח עובדות עלינו? האם כשנזדקק לניתוח או לטיפול רפואי נגלה שהביטוח הפרטי לא מכסה את ההוצאות? והאם המדינה צריכה להיכנס לנו לתוך הצלחת ולהכתיב לנו מה לאכול כדי שלא נשמין? פוליטיקה הערב בערוץ הראשון ב-9 בערב, מיד לאחר המוסף עם גאולה אבן. שלום, כאן חנה לסלו. כידוע, אני מצאה חופשה טובה כשאני רואה אותה. כשחושבים על חופשה שיש בה הכל, צריך לחשוב על מנו ספנות. חברה בעלת מוניטין של 70 שנה. קחו למשל את ההפלגה ב-17 ביוני. 7 לילות לאתונה, פיראוס, פטמוס, קרטים ורודוס. מ-78 אירו ללילה. אתם איתי? זה כולל 4 ארוחות ביום, מופעי בידור, חנויות פטורות ממכס, בריכה, סיפוני שיזוף, ספא מפנק והכל באונייה המפוארת בישראל. תקשיבו, תקשיבו לי טוב. אין עוד חופשה במחיר כזה. כדאי להתקשר. כוכבית 82-88 ובאתר. כי מנו ספנות זה 5 כוכבים. ג'ורג'ינה, עובדת סוציאלית, מחפשת עבודה כבר 4 שנים. אני אחת מתוך 42% מהנשים האקדמיות הערביות שאינן משולבות בשוק העבודה. תעסוקת נשים ערביות יכולה להכניס למשק הישראלי 21 מיליארד שקלים בשנה. הצטרפו לעמוד הפייסבוק, התעסוקה שלהן, הרווח של כולנו. יש לנו תוכניות בשבילכם ברשות השידור. בערוץ הראשון ב-9, פוליטיקה עם עודד שחר. במסגרת השידורים מפסטיבל ישראל, התזמורת הסימפונית ירושלים רשות השידור בניצוחו של מאיר מינסקי באורטוריה קריסטוס מאת ליס, וכל המוסיקה ב-8. הערב רואים הערוץ הראשון, שומעים כל ישראל. השידור הציבורי שלכם ובשבילכם. שלום לכם, כאן דוקטור לאה נס, סגנית השר לאזרחים ותיקים. ברצוני להזמין את כולכם להשתתף בסקר קצר במסגרת רפורמת האזרחים הוותיקים חיים בגיל. להשתתפות בסקר, היכנסו לאתר המשרד לאזרחים ותיקים. יחד נשפר את איכות חיי האזרחים הוותיקים בישראל. רק בעוד שנה יחזור המבצע. עכשיו 64% הנחה באופטיקה אלקרין. 3 ימים לסיום המבצע. גאון המוזיקאים של הכינור הצועני, כנר השטן. רובי לקטש ולהקתו מגיעים לישראל לשתי הופעות. 26 ביוני בתל אביב ו-27 ביוני בחיפה. להזמנת כרטיסים כוכבית 3221. 8:08. מהדורת החדשות הראשונה של ישראל מקדימה את זמנה. מבט בשעה חדשה. 8:08. בכל ערב, מבט. המהדורה הראשונה של הערב. תחנה סופית אלג'יר, רומן חדש ומרתק מאת מישקה בן דוד. מבצעי ריגול סוחפים לצד דרמה אישית וסיפור אהבה גדול. מישקה בן דוד, בכיר המוסד בדימוס וזוכה פרס ראש הממשלה לספרות, מעניק לקוראיו תיאור מלהיב של מבצעים נגד הטרור והפצצה האיראנית. תחנה סופית אלג'יר, רומן ריגול שהוא ספרות יפה במיטבה, ענה על הגבול בין מציאות לדמיון. חדש בחנויות הספרים. רק בעוד שנה יחזור המבצע. עכשיו 64% הנחה באופטיקה אלקרין. 3 ימים לסיום המבצע. תשמע, הבנקים האלה כשאתה בחובה גובים ממך ריבית. הפוך. וכשאתה בזכות אתה לא מקבל שקל ריבית. הפוך. ועל כל פעולה עמלה? על מה?
הפוך! הפוך! הפוך מה? מה הפוך? חשבון הפוך! רק בחשבון הפוך בבנק איגוד כן תקבלו ריבית של 3% על יתרת הזכות ומגוון פקדונות, לא תשלמו ריבית על יתרת החובה, ועמלות עוש? לא אצלנו. יותר הוגן מזה. להצטרפות חייגו כוכבית 3210 למעביר המשכורת של 7,000 שקלים ומעלה כפוף לתנאי המבצע. בנק איגוד. רשת ב' עכשיו 7:35 דקות, אתם מאזינים לתוכנית לבריאות, אנחנו מדברים על נושא כבד, על הכבד, ואיתנו שניים באולפן בירושלים, הפרופסור דניאל שובל, אחד המומחים העולמיים אפשר להגיד למחלות כבד, ובאולפן בתל אביב נמצאת דוקטור שירה זלבר סגי, היא מהמרכז הרפואי תל אביב, היא הדיאטנית של יחידת הכבד, ומרצה בבית הספר לציבור באוניברסיטת חיפה, ואיתך, אותך עצרנו בהנחיות החדשות, תגידי לי עוד, בהנחיות החדשות של האיגוד האמריקני לחקר הכבד, שאת אומרת שההנחיות שלו הן גם טובות, הן טובות בכלל, בכל העולם. בהחלט. כן. דיברנו על ילדים, ומה שמדגישים שם בצורה מאוד ברורה, זה שאם יש ילדים שמתחילים עם כבד שומני בגיל 5, ויש כאלה, ויש ילדים אפילו בקבוצת הגיל הזאת שכבר רואים אצלם איזושהי התחלה של דלקת וצלקת, זה אומר שיש להם הרבה שנים קדימה לפתח נזק כבדי משמעותי. כשכבד שומני מתחיל בגיל צעיר כל כך, זה באמת מדאיג. וכל היופי זה שזה דבר שאפשר לטפל בו ולמנוע אותו. הכבד יודע לרפא את עצמו בצורה מדהימה. דיאטה מתונה, ובילדים בכלל לא מדברים על דיאטה, מדברים באמת רק על אכילה בריאה והגברה של אורח חיים פעיל. וזה יכול לעזור, גם בילדים יראו שירידה מאוד קטנה במשקל ואכילה נכונה וספורט יכולים לעזור להיפטר מהדבר הזה. הכבד יודע לרפא את עצמו, בעוד שברגע שזה לא מטופל, יש פה בהחלט פוטנציאל למחלת כבד שתתפתח לאורך השנים למחלת כבד משמעותית, עד כדי שחמת הכבד שכבר תועדה בילדים. כן, אז פרופסור שובל, דוקטור שירה זלבר סגי מדברת על הילדים, ואנחנו נדבר על מבוגרים יותר. אז אמרת לי כשהמיקרופון היה סגור, שבעצם מי שיש לו רמת שומנים בדם גבוהה ונוטל תרופות להורדת השומנים בדם, הקולסטרול, אז מה הסיכוי שלו ללקוט בכבד שומני או במחלות שקשורות בזה? יש קשר ישיר בין רמת השומנים בדם ובין ההסתברות לפתח כבד שומני. ואנחנו, ישנם אמנם סיבות גנטיות לפעמים לעלייה של רמת השומנים בדם, ולפעמים זה עניין סביבתי כמו הכלכלה או סוכרת, אבל הורדת השומנים עם תרופות כמו סטטינים, שהיום זמינות בצורה ממש אוניברסלית בעולם המערבי, התרופות הללו מפחיתות את הסיכון להשתנות של הכבד, וגם כשיש כבר השתנות של הכבד, הן לפעמים מסייעות לשיפור של המצב. התרופות האלה נמצאות בשימוש היום בקנה מידה שלא ציפינו לו, הם העריכו את תוחלת החיים, כי הורדת השומנים בדם גם עוזרת למניעת טרשת ולמחלות של כלי דם, לא רק בלב, גם במוח או בכלי דם היקפיים, כך שהסטטינים באמת הכניסו מהפכה עצומה במניעה של מחלות טרשתיות, וגם משפיעים, הסטטינים משפיעים על סיכויי ההשתמנות של הכבד. כן. עכשיו יש עוד בעיה אחת שקשורה עם הכבד, זה עכשיו קשור לבני נוער ולצעירים, העניין של השתייה. ואתה אומר שזה כבר תופעה שהתפשטת והולכת בקרב צעירים. הרגלי הצריכה של אלכוהול בדור הצעיר אצלנו השתנו מאוד בעשור או שני עשורים האחרונים. והיום אנשים צעירים שיוצאים לבילוי לא חושבים פעמיים לפני שהם שותים ארבע בירות ועוד איזה כמה צ'ייפים. כן, וודקה פה וויסקי שם, והדברים האלה מצטברים. ואלכוהול הוא אחד מהגורמים החשובים לשינוי שומני בכבד, והאלכוהול גורם עוד נזקים הרבה יותר חמורים, לא רק השתנות של הכבד, וגם אנשים ששותים אלכוהול בצורה קבועה ממש מסתכנים בנזק בלתי הפיך לכבד. בלתי הפיך? אם נגיד הם הפסיקו לשתות?
כל עוד שהכבד הוא שומני, הנזק הוא הפיך בדרך כלל. אבל אם מופיעה דלקת ואחר כך צלקת, הצלקת כבר לא הפיכה. והתופעה הזאת מאוד שכיחה בשתיינים כבדים. היום אנחנו יודעים שאדם ששותה 70 מיליליטר של אלכוהול נקי, זאת אומרת צריך לעשות את החשבון, בניין יש בערך 14% בבירה, 5% בוויסקי, 40%, אם עושים את הכמות של אלכוהול נקי פר יום, מעל 70 cc ליום, במשך 10 שנים, קיימת הסתברות משמעותית לפתח שחמת בכבד. כך שכשמתחילים בגיל צעיר, גם שותים הרבה יותר שנים, ולכן הכל עניין של מידה. אין שום סיבה להימנע מכוס בירה או מבקבוק בירה או שניים מדי פעם, או מכוס יין או שניים, אבל לא מעבר לזה. אז מה אנחנו צריכים להסביר לדור הצעיר? איזה הנחיות מדויקות? נגיד יוצאים לפאב, פעמיים, שלוש בשבוע, כמה מותר? אני לא יכול לומר כמה פעמים מותר ללכת בשבוע לפאב, זה לא בשליטה ולא יהיה בשליטה. לא כמה פעמים, כן. כמה לשתות. כן, אבל מה שאני רוצה לומר, שהשתייה צריכה להיות במידה, ואם שותים כוס בירה או כוס יין, אז אם חוזרים על זה עוד פעם זה טוב, ויש אנשים שלוקחים צ'ייסר בסדר, אבל אי אפשר לעשות את זה יום יום או שלוש פעמים בשבוע, כששותים 4, 5 או 10 בירות, זה כבר מרשם לנזק מתמשך. גם אפשר להוסיף על הנזק הכבדי שבנשים שתיית אלכוהול מופרזת מעלה באופן משמעותי את הסיכון לסרטן שד. אז נשים באופן מיוחד צריכות להיזהר במינונים של השתייה. כן, זה מעניין מאוד. עוד פעם, תגידי עוד פעם את הנתון הזה? נשים, קודם כל נשים יכולות להרשות לעצמן לשתות פחות. זה דבר ראשון, גברים עוד איכשהו יכולים, הגוף שלהם מסוגל לקלוט נפחים גדולים יותר. ההמלצה היא לא לעבור את השלושה משקאות ביום לגבר, שזה גם הרבה, אבל זה מבחינת הנזק הכבדי, ולאישה לא יותר משני משקאות ליום. ואפשר גם לעשות איזשהו ממותק. משקאות אלכוהולים? אלכוהולים, כן, כן, אנחנו מדברים על אלכוהול. וכשאת מדברת על משקה, מה את מדברת? על כוס יין, כוס בירה או מה? כל משקה, כן, כל משקה הוא בא בכוס הטבעית שלו, כוס בירה סטנדרטית, כוסית יין סטנדרטית, וכוסית משקה חריף כמו וודקה, וויסקי סטנדרטיים. בכל אחד כזה יש בסביבות 10 גרם אלכוהול. אנחנו לא רוצים שאנשים יעברו, לנשים שלא תעבורנה 20 גרם ליום, כלומר 2 משקאות ליום, וגברים 3 משקאות ליום. וכפי שציין פרופסור שובל, אם יש בינג' דרינקינג, שזה כשיוצאים לבלות ושותים כמות מאוד גדולה, אז אפשר לראות שבממוצע שבועי הרבה פעמים עוברים את המינונים האלה. וזה קשור בנזק כבדי ובנשים גם בסיכון מוגבר לסרטן שד. טוב, אז שמענו את הנזקים האלה, ועכשיו לכל אחד מכם יש דקה, בדיוק דקה, לסיכום, לתת משהו למאזינים שלנו שילכו איתו הביתה. רצוי משהו חיובי. אז נתחיל בך, דוקטור שירה זלבר סגי. בשמחה, הדבר שלא הספקנו לדבר עליו הוא תוספי מזון. אז את זה נשאיר לפעם הבאה, אבל אני רק... אז אולי תגידי במילה אחת. במילה אחת, יש בגיידליין זה המלצה שאם הדיאטה לא הצליחה מי יודע מה, אפשר לנסות לתת מינון גבוה מאוד של ויטמין E. זה מינון שלא לוקחים אותו ככה בלי המלצה של רופא, זה צריך להיות תחת פיקוח רפואי. יש לויטמין E גם את הבעייתיות שלו במינון גבוה, הוא נמצא מעלה סיכון, זה לא כל כך חיובי, אני מתנצלת, נמצא מעלה סיכון לתמותה מכל סיבה, ולכן באמת מי שקלו כל הקיצים ולא הצליח לשפר את הכבד בדיאטה, יכול לדון עם רופא המשפחה או רצוי עם הרופא הכבד שלו, על נטילה של ויטמין E, תחת פיקוח, אבל זה באמת רק במקרה שהדיאטה לא הצליחה לשפר את המדדים הכבדיים שלו. פרופסור שובל, חצי דקה נשארה לך. אני רק רוצה, אם ככה אני אגיד את זה בקצרה. עם כל התופעות האלה בכבד, יש היום נטייה באוכלוסייה ללכת ולקנות תכשירים שמנקים את הכבד.
אין דבר כזה. והמספר, האשליות שנמכרות בבתי מרקחת ובכל מיני מפעלים ליצירת צמחים ותמציות, צריך לזכור שהמושג לנקות את הכבד איננו מושג רפואי ולא קיים במציאות, ולכן לא ליפול בפח ולקנות תכשירים כאלה, הם רק מעשירים את היצרנים. יפה, אז תודה רבה לשניכם, פרופסור דניאל שובל, ולך דוקטור שירה זלבר סגי באולפן בית תל אביב. תודה. על הדברים המרתקים שאמרתם לנו בתוכנית. אנחנו עכשיו נעשה הפוגה לפרסומות, ותכינו מטטה, אם אתם רוצים בטן שטוחה וחזקה. בלעדי למחזיקי הכרטיס של מזרח התפחות. קונים טלוויזיה ברשת עלם ומקבלים 24% הנחה וגם 10% הנחה נוספים במעמד החיוב. כן, שמעתם טוב, מדובר בהנחה על ההנחה. הכל כדי שתוכלו להנות כמו שצריך, גם מאליפות אירופה וגם מהמשחקים האולימפיים. ככה זה כששייכים למועדון הלקוחות של מזרח התפחות. המבצע בתוקף מ-30 במאי עד 8 ביוני ביריד הטלוויזיות של רשת עלם ובכל סניפי הרשת. המוצרים באחריות הספק בלבד. הזדמנות אחרונה לחוויה גדולה מהחיים. האופרה הישראלית והרקיע מזמינים אתכם להנות מהאופרה קרמן לרגלי המצדה. 7-12 ביוני. נותרו כרטיסים אחרונים. בימות, כוכבית 6226. לא, לא, לא. זה כל מה ששמעתי ממנו. ואני מנקה לו, מבשלת לו, עד שאמרתי די. בחרתי בדיור מוגן ברעננה, ובדירה יפה יותר מזו שגרנו בה. מאז אני והוא פנויים לחוגים, לטיולים ולמופעים, ואת כל השאר עושים בשבילנו. על זה אני קוראת איכות חיים בטופ. בואו לבקר בטופ, אחוזת בית רעננה. 1-800-490-490. 8 דקות ל-8. מהדורת החדשות הראשונה של ישראל מקדימה את זמנה. מבט בשעה חדשה, 8 דקות ל-8, בכל ערב, מבט, המהדורה הראשונה של הערב. היא יפה כל כך, אך מרגישה שמנה ומכוערת, והוא חכם, מוכשר, ומסתגר בחדרו יום-יום. כאן דוקטור גולן, לדימוי העצמי של ילדינו, השפעה ישירה על אושרם והצלחתם בהווה ובעתיד. אני מזמינה אתכם לשחרר את ילדיכם ממחסומים רגשיים המובילים לחוסר ביטחון עצמי בסדרה של 6 טיפולים. הקישו באינטרנט, מרכז אורה גולן, או התקשרו, 1-750-66-50. כאן דוקטור שלב שטונצי מדברת. ברצוני לדבר איתכם על מגפה בקנה מידה אפי, נמנמת הקיץ המצויה. התסמינים, אתה נוהגת ברכב שלך בחום, והחום מנמנמת אותך. אנו ממליצים בחום על מנוחית קצרה לפני נסיעה עוזרת, ואף פעם לא ארוחות כבדות לפני שאתה נוהגת. שתה משהו קר, עצור להתרעננות והשבת הנפש. מחקרים מוכיחים, כשאתה ער, אתה נוהג בטוח יותר. חושבים חיים. משרד התחבורה והרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. rsa.gov.il. סובלים מקטרקט? ירוד? עכשיו, גם בישראל, ניתוח קטרקט בלייזר. מדויק יותר, בטוח יותר, וההחלמה מהירה יותר. גם אתה יכול לבקש מרופא העיניים שלך ניתוח קטרקט בלייזר. בלעדי בעתידים מדיקל סנטר. חייגו 03-525-4555. יש לנו תוכניות בשבילכם ברשות השידור. ברשת מורשת ב9, תוכנית על המשפט העברי, עם משפטנים ואנשי מקצוע. ובערוץ הראשון ב10, נפגש עם יוצרי הסרטים התיעודיים הטובים של השנה. הערב שומעים כל ישראל, רואים הערוץ הראשון. השידור הציבורי שלכם ובשבילכם. תשמע, הבנקים האלה, כשאתה בחובה, גובים ממך ריבית. הפוך. וכשאתה בזכות, אתה לא מקבל שקל ריבית. הפוך. ועל כל פעולה עמלה, על מה? הפוך. הפוך. הפוך מה? מה הפוך? חשבון הפוך. רק בחשבון הפוך בבנק איגוד, כן תקבלו ריבית של 3% על יתרת הזכות ומגוון פקדונות, לא תשלמו ריבית על יתרת החובה, ועמלות עוש, לא אצלנו, יותר הוגן מזה. להצטרפות חייגו, כוכבית 3210. למעבירי מזכורת של 7,000 שקלים ומעלה, כפוף לתנאי המבצע. בנק איגוד. לקראת סיום, הבטחנו שנלמד איך ליישר את הבטן, איך לחזק אותה, איך להשטיח אותה בעזרת מטאטה. ואת זה אנחנו עושים איתך, ענת מאיר, שאת מדריכת כושר בחירה ומנחת תוכניות כושר בטלוויזיה וגם אצלנו. אז בואי תגידי לנו מה אנחנו עושים בשביל שעד סוף השידור תהיה לנו בטן שטוחה. וואו,
תשמעי, אם אני אמצא פתרון כזה אני מיליונרת בטוח, אבל בכל מקרה אני אוכל לסייע בעניין. לפחות נדע אולי מה לעשות. כן? רק להזכיר לכל מאזינינו שהפתרון האולטימטיבי באמת לבטן שטוחה זה שילוב של שלושה דברים, של תזונה נכונה, פעילות אירובית, צריפת שומנים וחיזוק ועיצוב הבטן בעזרת תרגילים. אז אנחנו נתמקד היום על התרגילים. זאת אומרת שהכל, כל השלישייה ביחד. כל השלישייה מנצחת. אי אפשר רק דבר אחד. לא, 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 ממש לא. אבל אנחנו נתמקד עם תרגילים מיוחדים שכל אחד יכול לעשות אותם בבית. והפעם בעזרת מטטה, למי אין מטטה בבית, לכל אחד יש. אז אמרנו באמת למאזינים שיכינו מטטה. אוקיי, אז בואו נתחיל. אנחנו יושבים על הארץ, על השטיח. אנחנו מקפלים את הברכיים, אנחנו לוקחים את המטטה ושמים אותו מתחת לברכיים הכפופות ואוחזים את המטטה מתחתיו. גב עגול, אצבעות נוגעות בארץ, ובעזרת הידיים מקרבים את הברכיים לבטן ומעט מרחיקים. מקרבים ומרחיקים תוך כדי קיבוץ הבטן. המטטה מסייע לנו בהרמת הברכיים לבטן, תנועה עם הרמת ברכיים כלפי הבטן מחזקת לנו את שרירי הבטן. וזה חשוב אם זה בטן תחתונה או בטן יותר עליונה? תראי, זה עובד לנו על כל חלקי הבטן, מתמקד על בטן תחתונה וגם על בטן עליונה. זה תרגיל מצוין, מומלץ לבצע ממנו שלושה סטים של 20 חזרות בכל סט. ישר על ההתחלה 20? תראי, כמובן שמי שפעם ראשונה לקח מטטה ושם מתחת לברכיים והחליט שהוא מחזק את הבטן, כמובן יעבוד בהדרגה, הוא לא חייב 20, הוא יכול גם להתחיל מ-5 ולעלות, לעשות מנוחה ולעשות שלושה סטים של 5, ואחר כך אחרי יום אחד להוסיף עוד קצת, וכמובן להישמע לגוף ולעבוד בהדרגה. בכלל טוב לעשות יום כן ויום לא, נכון? תרגילי בטן. בהחלט, כשריר הבטן צריך לנוח. כן. ואנחנו צריכים מנוחה. עכשיו, תרגיל השני מצוין, זה באותה עמדת מוצא כשהמכה של המטטה נמצא מתחת הברכיים שלנו, ואנחנו אוחזים אותו באחיזה תחתית מלמטה, אנחנו מיישרים מעט את הרגליים כלפי מעלה, ומורידים בחזרה. כמובן שאישור הרגליים תלוי ברמת כושרו של כל אחד. מי שהוא בעל כושר יותר גבוה יכול ליישר יותר את הרגליים, מי שקשה לו קצת יכול לבצע תנועת ענפה קטנה של הרגליים למעלה, והורדה איטית. צריך לעבוד לאט, ליישר ולהוריד. ממש לעבוד בקצב של 1 ו-2. והנשימות, הנשיפות. והנשימות במאמץ. אנחנו מוציאים אוויר, ובמנוחה אנחנו מרפים, כמובן. לקחת אוויר ולהוציא אוויר. כשאנחנו במנוחה, אנחנו לוקחים את האוויר, במעמד שאנחנו מרימים את הרגליים, אנחנו מוציאים את האוויר. וצריך להקפיד על זה, זה בהחלט עוזר. בוא נגיד שאנחנו יכולים, המקסימום, בוא נאמר, מישהו בעל כושר טוב, מומלץ שיגיע ל-20 חזרות. אבל כמובן בהתחלה כשאנחנו מנסים את התרגיל, גם 4-5 חזרות כאלה עם מנוחה זה בהחלט, בהחלט טוב. ומה עם הצד? מה עם הצדדים? לגבי האלכסונים יש לנו תרגיל מצוין אחר, אנחנו נשכב על הגב בברכיים כפופות, נאחוז את קצות המקל שלנו, מקל המטטה ברוחב הכתפיים, כשהידיים ישרות על הארץ, ואנחנו נתרומם, כשכל פעם שאנחנו מתרוממים, אנחנו מרימים רגל אחת, והמקל של המטטה מובא כלפי הצד. אנחנו לא מרימים אותו ישר כלפי הרגל, אלא אנחנו מתאים את הגוף אל הרגל כלפי הצד. כלומר, אם הרמנו את רגל שמאל ישרה, הקצה הימני של המטטה שואף להגיע בקרסול. ואם הרמנו את רגל ימין ישרה, הקצה השמאלי של המטטה שואף להגיע לקרסול הרגל. הטיית הגוף לצד. פעם עכשיו לצד תגידי, ימין, זה פעם לצד ימין, לסירוגין, בסדר. בהחלט. אוקיי. ואם נעזוב את המטטה, נגיד אנחנו במשרד, רוצים בעבודה, רוצים לעשות כמה תרגילי בטן, עזבנו רגע את המטטה, נעשה אחר כך ספונג'ה. מצוין, אין שום בעיה, יש לנו גם תרגילים נהדרים שאנחנו יכולים לבצע
בישיבה על כיסא, כי במשרד לא נלך ונשב על הרצפה פתאום, אבל אנחנו הרבה יותר נגישים כשאנחנו יושבים על הכיסא. אנחנו יכולים לשבת בקצה הכיסא, להטות מעט את הגב לאחור, להחזיק את קצות הכיסא, ולהרים כל פעם ברך כפופה לכיוון הבטן. פעם ברך ימין ופעם ברך שמאל. אריק, אתה שומע את התרגילים האלה? כן, הוא שומע. וכמובן שמי שרמת הכושר שלו טובה יותר, יכול גם להרים יחדיו את שתי הברכיים כלפי הבטן, ולהוריד אותם לאט כלפי מטה. להרים ולהוריד לאט, לעבוד בצורה איטית ומבוקרת. ועד סוף השיעור, כן, תשמעי, אפשר גם אלכסונים להרים את הברכיים כלפי הצד, פעם להרים אותם לכיוון צד ימין, ופעם להרים אותם לכיוון צד שמאל, לא להגזים, עד 20 חזרות, ובהחלט אפשר לנצל את הזמן הפנוי, באמת, ברמזור שעומדים בפקק, יש משהו? תראי, האמת היא שאפשר גם לעשות את אותם תרגילים על הכיסא של ה... רכב שלנו, אבל פה כבר נראה לי שיהיה לנו עסק רציני עם, עם, זה, עם הזהירות בדרכים שאומרים שצריכים להתמקד בנסיעה. יפה. אז ענת מאיר, עשית לנו תרגילי כושר לבטן, לחזק אותה. כן, להשטיח לא אותה, את אומרת, קצת בעייתי אם אחרי התרגילים הולכים לאכול איזה משהו ש... זה בטוח, לא הבטחנו מקסמי שב, אבל אמרנו שמי שישמור על תזונה נכונה, יעשה פעילות אירובית ויעשה את התרגילים שהמלצנו עליהם בחום, בעקביות, אין ספק שהוא יוכל להגיע לבטן שטוחה, חזקה ומוצקה. וואלה. ענת מאיר, מהפה שלך, לבטן השטוחה. לבטן השטוחה. תודה רבה לך. חן. עד כאן, התוכנית לבריאות, ג'קלין אלקיים, ירית ספיר, מיקי מגור, אהוד סטמלר, צביקה בשבקין ואני עפרה נחמד, מאחלים לכם, כל הצוות הזה, שיהיה לכם הרבה אור, הרבה טוב, ב-9:05 תוכלו להזין לתוכנית במחשבה חיובית.